שלושת ימי הגבלה, יהיו נכונים ליום השלישי. וביום השלישי השם יראה אליכם. עשינו משהו מתוך הפרשת שבוע, פרשת נשוא. עשינו משהו שקשור בשם הזה של נשוא, הכתף עשיו, שהכין אותנו ככה מאיזה זווית מיוחדת דרך מתן תורה. תמיד כמעט פרשת נשוא נוצאת מאחד לשבוע, פרשה הכי ארוכה, פרש הכי ארוך, נשוא הכי ארוך. איזה זמן, שבוע, אפשר לעשות את הרבה. אז מתוך כל הפרטים הרבים של פרשת נשוא והמפקדים והמספרים וזה, אנחנו צדים את עינינו בפרט אחד מסוים. העגלות שחולקו לשבט לוי לשאת את מסע. זאת אומרת, ארבע עגלות, היה שש עגלות, וארבע מתוכן ניתנו לבני מררי, הם היו סוחבים בקרשים, הקרשי המשכן, בחתיכת. וגרשון קיבלו שני עגלות, הם נשאו את הקלעים, כל הלבושים שלהם, כל הבדים, גם כבד ועוד, ולקרעת לא נשאר. ולבני קרעת לא נתן, אבל לא כי לא נשאר עגלות, כמובן היה אפשר לייצר עבודה, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישר. עבודת הקודש עליהם בכתף יישר. וסך הכל הכלים היו כלים גדולים, מזהב, כבד. למה גם שלא המשכן צריך לטלטל אותו, היה 38 מסעות, 4 קילומטרים רבים, זה מסע עלומקו. אז מצד אחד כנראה פשט הדברים, שאתה רוצה לכבד, אתה רוצה... אז עבודת יד, מה שנקרא אז, אבל עדיין יש כזה פסול בעגלות, רואים שדברים אחרים כן היו נוסעים בעגלות, והדברים כבדים, ניסע בעגלות ונכבד יותר, נמצא דרך. כנראה יש איזשהו ערך לראש התורה כותב מפורש, לא ינתן עבודת הקודש עליהם בכתף יישר. כמו שכתבנו בכותרת השיעור, עכשיו אנחנו רוצים לראות איך עובדים תורה עם הכתפיים. הכתף יישר, לא בעגלות, מה אפשר לומר בזה. אולי המקור המרכזי זה הסיפור שהגמרא במסכת סוטה, דף ל"ה, שחז"ל מעמיקים לנו פה את העניין של בכתף יישר. זה מתחיל מהפרשה של קריאת נהר הירדן בכניסה לארץ אצל יהושע, תחילת יהושע. ויהי בעלות הכהנים נושא אהרון ברית אדוני מתוך הירדן, נתקו כפות רגלי הכהנים אל החרבה, אל הירושה, וישובו מהירדן למקומם והלכו כתמול שלשום, על כל גדותיו. נמצא אהרון נושא נושאיו, והכהנים מצד אחד, וישראל מצד אחר. נעשה אהרון את נושאיו ועבר, שנאמר, ויהי כשבתם כהן לעם לעבור וכו'. זאת אומרת, לומדים חז"ל בפסוק איך, שכשנתקו כפות הכהנים, הם לא נתקו מהעבר השני, אלא כשהכהנים באו לנהר, אך הם שמו את כפות רגליהם, נפקע הנהר. ואז כולם עברו. וכשנתקו, כוונה נתקו, רגע החזירו את זה אחורה, חזר, אבל הם עדיין נמצאים בצד השני. איך הם עברו את הצד השני? הרי הירדן כבר לא קרוע, לא פתוח לפניהם. מה הבעיה? אהרון עושה את הסתם, מדלג על הנחלים. אהרון נסע אותם לצד השני. הארון נושא את נשאיו. זה אולי שם הקוד פה, של בכתף יישאו, שזה לא רק איזשהו ערך סנטימנטלי של יחס, של כבוד או משהו, שלפעמים, להבדיל, להבדיל, של לוויה או משהו כזה, אתה יכול לעלות על רכב ולהביא את ה... אבל כבוד אחד, נשאים, בכתף יישאו, להבדיל, כן? לפעמים שזה מאוד רחוק, כן שמים ברכב, לוקחים את החלק האחרון מהם, נוסעים, אבל פה יש משהו אחר. בכתף יישאו, יישאו, נישאים בכתף, אתה שם את זה דרך כלל, זה להבין קצת את הדבר הזה, מעבר לממד הניסי, שיש פה, יש פה כנראה גם איזשהו מסר שצריך לעבור. ואכן הגמרא ממשיכה. זה לוקח אותנו למקום אחר, לחטאו של דוד המלך. או יותר נכון, עונשו של דוד המלך, ואחר כך הגמרא מנסה לחרוג עוד אחרי חטאו, מה היה חטאו.
שבדבר הזה גם נחטא דוד. ואי כאשר... ועד זה נענש מוזר. דוד המלך, אחרי כל הכיבושים, כל הדברים, מגיע את שיא השיאים, להעלות את ארון ברית השם אל מקום שיועד לו. והכל מוכן, ושופרות, וכל השמחה הגדולה שיש שם, ואז יש פרץ גדול. ואי כאשר... תוך כדי להליכה, שמטו הבקר. ויסום בית הבן אדם שבגבעה, ודוד המלך משחקים לפני השם, ויבוא את גורן תעד, וישלח עוזה אל ארון האלוהים, ויוחז בו, כי שמטו הבקר. ואיך הרב שם עוזה, ויקהו שם אלוהים. גם שמעתי בשיעור, פירוש, מי שאומר, חידוש, אולי זה הרב. כי שמטו הבקר את עוזה. שעוזה נפל, ואז הוא נאחז בארון. אבל זה... אולי לא פשט הדברים, וכמו שבטח חז"ל כאן דרשו, שארון האלוקים כמעט נשמט מהעגלה, ועוזה ברגע האחרון בא להציל שארון האלוהים לא ייפול. ועל זה הוא חטף, מה אחר? עוזה עולה במסירות נפש, נשכב שם ותופס את הארון שרגע שלפני שייפול. אומרת הגמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עוזה, נושא נוסף, נשא עצמו, לא כל שכן. הוא מעביר את הכהנים מעבר לנהר, הוא נוסע את נוסעיו. אז אתה, הוא צריך אותך שאתה שמטו הבקר? תניח. איך אדם רוצה... אנחנו שואלים, מה רוצים, לסמוך על הנס? לו אתה עוזה, ומחזיר את הסרט עוד פעם. אתה לא נשכב שם רגע אחד לפני שהארון ייפול, מה נסמוך על הנס? זה היה חטאו של עוזה, אבל לפי חז"ל כן. הארון נושא את נוסף, כמעט כפשוטו פה בדברים האלה. אבל גם לזה אני נכניס לאיזשהו, אולי, מסגרת יותר גדולה. נעשה זום אאוט ונלך לדוד המלך, לא רק לעוזה, מה היה שם. וטוב שהגמרא ממשיכה לנו אותו סיפור. נדע לכמה שורות. מפני מה נענש דוד? אוקיי, הסיפור זה לא רק עוזה, הוא איחר אף שם בדוד, זה היה אצל דוד. מפני מה נענש דוד? מפני שקרא לדברי תורה סבירות, שנאמר, סבירות היו לחוקיך, בבית מגורי. אמר הקדוש ברוך הוא, דברי תורה שכתוב בהם מתעיף עיניך בו ועינינו. משהו גבוה, אפילו אם אתה מנסה, תעיף עיניך בו, ופתאום אתה לא עמל עליו וקונה אותו, זה. קל לעבדם, קשה לקנותם כזהב, קל לעבדם כזכוכיות, שנשברות דקות כאלה. אתה קורא אותם סבירות? אני מכשילך, הרי אני מכשילך בדבר שאפילו תינוקות שבן ארבע יהודים. מה תינוקות שבן ארבע יהודים? יכתיב לבני קהת לא נתן כעבודת הקודש עליהם, בכתף יישאו. והיא עת יא בעגלה. מה שכתוב שהוא יישאו בעגלה חדשה מבית הבן אדם. בזה דבר אתה דוד. והדברים כמעט כתובים מפורש, חז"ל הוציאו את זה כמעט כתוב מפורש. מתוך הסיפור עצמו, שבהתחלה כתוב בעגלה חדשה, ואחרי שדוד שם אותו אצל אדום בית עובד דוידי, וכאשר הוא בירך את זה, ואז דוד העלה אותו עוד פעם, כתוב, ויהי כאשר צעדו נושא אהרון השם שישה צעדים, ויזבח שור ומרים. פה יש שישה צעדים, הולכים ברגל, פה כבר אין עגלה. פתאום דוד הבין שזה לא לשאת אותו בעגלה. זה שישה צעדים לעצור, יש פה גם איזו בחינה של שישה צעדים עוצרים, הנקודה השביעית ועוד פעם שישה צעדים. אבל פה אולי למדנו דרך דרשת הפסוקים, הדברים מפורשים בספר דברי הימים, שם מסופר הסיפור. אומר דוד לעם, כי למי בראשונה, מילה ארוכה כזו, כי למי בראשונה, לא אתם, נסעתם את הארוך. לכן השם פרץ בנו את הפרץ הזה. פרץ השם אלוהינו בנו, כי לא דרשנו כמשפט. ואז בא התיקון. וישאו בני הלוי את ארון האלוקים כאשר ציווה משה כדבר אדוני, בכתפם במוטות עליהם. הנה פה העלייה השנייה. העלייה השנייה, תכף נראה עוד איזה הבדל יותר מעמיק דעתי בין העלייה הראשונה לעלייה השנייה של דוד. איך התיקון, התשובה של דוד. בכתף ישאו, טעית בדבר שהתינוקות טועים בו, שאתה לקחת בעגלה חדשה. עשית את זה מתוך כוונות טובות, כוונתך מצויה, אבל מעשך אינו רוצה. ולמה הוא טעה? הוא אמר, הסמירות היו לחוקך. מה הקשר? כאילו,
צריך למצוא איזו מידתיות, בדרך כלל שברוך הוא נותן מידה כנגד מידה. למה הקדוש ברוך הוא כביכול שיקף לדוד את חטאו שזמורתי לחוקיך דרך זה שפרץ במקום הכי קדוש הזה שמעלה את העגלה ומכשיל אותו לעלות בעגלה ואחר כך הוא צריך לעלות את זה בכתף ופה יש איזה תיקון לא רק לנסיעה בעגלה אלא לזמורתי לחוקיך. אז מה התיקון? שזה לא מופיע. מה התיקון לזמורתי לחוקיך? שדוד יפסיק לסמר שאין יותר זמר שהתורה היא רק איזשהו... אז כנראה שלא. יש איזה זמר מסוג אחר. עד כאן אולי זה השאלות, נושאי ההתבוננות שלנו, הכל כרגע דרך הגמרא וסוטה, בכתף יישא. מתחיל מהכהנים, אהרון עושה את מוסר, עובר לעוזה ומגיע לדוד המלך. הנציב, בספרו המקדבר על המקום, שואל למה, שאלה דקדקנית כזאת, לפעמים הנציב שואל כשאתה עושה גזר ודרך זה הוא מקבל תשובות יותר מהותיות, למה כתוב בכתף יישא? זה לעיכובה בכתף, בבדים ניסה. הרי היה מותו, והיה בדים, בכל כלי הקודש. ואצל אהרון גם לא יסורו ממנו. וצריך לשאת אותו בבדים. כמו שכתוב בתיאור הכתובים עצמם, שבדים לשאת את אהרון בהם. שאלה, האם מותר לשאת את הבדים ביד, או חייבים דווקא בכתף? לא יודע, לפעמים הנוגע, אתה מגיע לאיזה חלק של הר שפעמים, אז אחד מרים למעלה, אחד למטה, תופסים לפעמים את הנוגע עם הידיים, או ככה, או ככה. או שצריך בכתף יישא. למה לא כתוב בבדים? מה בכתף יישא? עונה. בבדים יישאו. אלא בא לרמז שבשעת מסע כלי הקודש יש להם בעצמם להיות מרכבה לשכינה. ואם כן, עליהם להיות דבקים במחשבתם בדעת אלוקות. וזה הכוח של הדעת במוח שאחרי הראש. יש חוכמה בינה, הדעת, זה נמצא קרוב לכתף, והוא בכתף. כמאמר יש, אני רוצה להרחיב את זה טיפה, לקחת את זה לאותו. זה אהרון עושה את מוסר. כשאדם לפעמים יודע שהוא לא רק לומד את התורה ויקיים הכתוב בתורה, שהתורה נושאת אותו. זה דבר חשוב, לפעמים כל אחד יזכר את זה, זה דבר חשוב שהיה לו. פתאום רגליו הוליכו אותו. פתאום יש מילה, המילה כתף, זה אותיות תכף. תכף זה לא רק תכף ומיד ממש. ביטוי כזה, לפעמים, בחז"ל, בירושלמי, למדנו את זה לא מזמן כבר לשיעורים, תכף לגאולה, שלוש דחיפות. תכף לגאולה תפילה, תכף לזה ברכה, תכף זה צמוס, לסמוך כולה לתפילה. תכף לתורה, כתף, זה ישר. אתה לומד תורה בראש, תכף זה מגיע לגוף. זה החיבור בין הגוף, כתף זה המקום הראשון של חיבור אולי בין הדעת, בין הראש, אתה לומד תורה, לבין העשייה. אין הפסק בין האדם לבין התורה, אלא זה תכף, בכתף אותך, בכתף יישא. זאת אומרת, אתה מעביר את זה מאיזה חוכמה כאילו שאתה... פתאום שזה חלק בלתי נפרד מאישיות שלך. וככה לא ישמעת. הבעיה של לשמות זה לא שרגע ברגע שהוא שמעת, אולי באמת כבר היה צריך להחזיר אותך. אבל השאלה היא מעיקר, למה זה נשמעת בך? אם זה היה בכתף, אי אפשר לשמות אותך. אם זה נופל, אתה נופל יחד עם זה, אתה קם, אתה קם יחד, זה חלק בלתי נמשך. שומעים בצבא, עושים, אהבתי כן על הנשק, עושים חנך היד, שחלק זה בלתי נפרד ממך, וגם הכיוון שלו וכולי, אומרים, זה כאילו חלק מהיד שלך, זה אתה... יד האריכתא, זה מוח האריכתא, הכתף של בן אדם, הוא נותן כתף, הוא מביא את הכתף שלו אל התורה, אוהב את הבריאות מכוון לתורה, לא רק לקרב את התורה לבריאות, לקרב אותנו לתורה, לשאת את הכתף באופן שהוא בלתי אמצעי. מפה פינה ביתד, אני לא ארחיב בזה כרגע, אבל שאלה בדיוק, לפעמים אנחנו נתחיל בשבועות נהנים בזה, האם ללמוד תורה ולהיעזר בכל מיני עגלות מודרניות. אם זה החל מפרויקט השו"ת וטכנולוגיות ושיעורים באינטרנט. תשובה ודאי שכן. מה נכון, אתה יודע. אבל לדעת שזה הקרשים של התורה, זה הקלעים של התורה, זה המסגרות. בסוף התורה זה עבודת יד. כמו שלא כותבים ספר תורה במכונה. ספר תורה כותבים ביד. לומדים תורה עם האותיות של התורה, עם העמד של התורה. אין פה איזה עגלות שפתאום. אם התורה שלך הייתה מתלויה באיזה עגלות שנוסעות אותך,
שפתחת והתחלת ועם מנוע חיפוש כזה ואחר ודרך הרשת ופתאום איזו תורה כזאת שבעגלות שהולכת רחוק שמתו עמוקה. פתאום יכול לשמר. פתאום העגלה הזאת והפלטפורמות האלה יותר חזקות והן לוקחות לך למקומות אחרים ופתאום התורה יכולה ואז אתה רוצה להחזיק אותה מפה, להחזיק אותה מפה, כאילו... אהרון עושה את נוסר. כשאדם יודע שיש פה איזה דבר אלוקים, הוא לא צריך רגע להתפזר רק עם איזה עגלות וזה, והוא בסוף מחפש את האש הלבנה, את ההתגלות מתוך הפסוקים עצמם, מתוך סוגיית הגמרא עצמה. הוא מסתייע לפעמים בעגלות למסגרות, אבל התוכן, הדבקות, היא באה מתוך הקשר הבלתי אמצעי, בכתף ישראל. בעל הכתב הקבלה, גם פירוש לתורה, עברתי קצת על המפרשים, גם שואל שאלה ועונה, מביא לנו עוד מקור חז"ל על בכתף עשיו. הוא שואל, למה כתוב בכתף עשיו? על הכתף עשיו. והוא מביא פסוקים שבדרך כלל שכתוב כתף, מביא על הכתף. מה זה בכתף? ואז הוא מביא מדרש שבכלל המילה כתף יכולה להתפרש כצד, כמו שהמילה צלע המשכן, אז יש גם כתף, כתף ימה, כתף כינה. הוא מביא בתורה המילה כתף כצד. אולי בגלל זה קוראים לכתף הפיזית כתף, כי זה פה בעצם הראש הוא כאילו אחד. פה מתחיל שני צדדים שלנו, תחילת שני הצדדים שלנו. הוא מביא מדרש, שהמדרש אומר שבכתף עשיו, שכשהיו מהלכים, לא היו מהלכים כדרכם, דרך כל אלה שנושאי עגלות, נושאי כלים, שפניהם קדימה, אלא פניהם היו לארון. כדי לא ליתן אחוריהם לארון. מזה כתב הרמב״ם, נושאי אהרון היו מהלכים פנים כנגד פנים. וידוע שעבדים היו נתונים לרוחבו וכו'. ולכן בכתף עשיו הכוונה שהם היו הולכים לצדדים. הנה נגיד פה אהרון, ויש פה שני אנשים שסוחבים, והם סוחבים עם הכתף. עכשיו, הם לא יכולים להחזיר את פניהם מהארון. אז הם לצדדים הולכים ככה. כולם הולכים ככה עם הפנים. ונושאי אהרון לא יכולים להסיר את פניהם מהארון. בכתף עשיו הוא כוונה דרך לצדדים, הליכת הכביש כזאת. מה אנחנו יודעים מפה, כאילו? שההליכה שלך היא לא... בדרך כלל אדם הולך, ואחר כך הוא יכול להביא לך, הוא יודע לאן כבר הוא הולך, הוא סוחב איתו את התורה, והתורה נמצאת איתו, אבל פה אתה הולך מכוח התורה, אתה מסתכל על התורה, והתורה מוליכה אותך, אתה לא מסתכל קדימה, תנסו פעם ללכת ככה, תראו שיש בזה משהו קצת. זה התבטלות כזאת. בכתף עשיו הכוונה, אתה כל כך דבק לתורה, לא רק שאין דבר בלתי אמצעי, שיש חיבור, אלא נותן לתורה להוליך אותך, בכתף עשיו. ושוב פעם, לפעמים לא להוביל את התורה, להיות מובל על ידי התורה, ולתת לתורה לפעמים גם אם זה בצורה צדדית כזאת עליך. ולא שאדם כבר ברור לו תמיד, והוא לומד תורה, מוסיף עוד איזה קומה או איזה סברה וכו'. שאדם, הליכה שלו היא מצודדת, הליכה צדדית, כי הוא, ההסתכלות שלו היא לא רק על התא השטח הבא, אלא הוא מסתכל על התורה, והתורה מזיזה לו את הרגליים. זה עוד פירוש מעניין למכתף עשיו, והוא מתחבר עם אהרון נושא את נשאיו. וכיוון שהוא נושא את נשאיו, אז גם אם זה לא בצורה כניסית, שהוא מרים אותו ומדלג אותו, אבל הצורה התהליכה הזאת מבטאת את ההסתמכות של האדם על התורה וההליכה מכוחה ומתוכה. פירוש נוסף, ואחרון אולי פה מעניין מאוד, עוד דרשה שמביא התורה תמימה ומביא דרשות של חז"ל. מביא את הגמרא בערכי, והיא לדעתי ממש פותרת בול, כאילו, את דוד המלך. שאלנו מה המידתיות פה. זה שדוד המלך לא ידע דבר של תינוקות, למה זה עונש על זה שהוא אמר זמורות היו לחוקך? הגמרא דורשת מה מבכתף עשיו, שמכאן עיקר שירה של הלוויים. הגמרא בערכי אומרת בכתף עשיו, אין עשיו אלא לשון שירה. וכן אומר, שאו זמרה. מכאן רמז בעיקר שירת הלוויים מן התורה. אם שמעת, מאיפה יודעים שהלוויים צריכים לשיר בזמן עבודתם? לא כתוב פורש, בכתף עשיו.
אז איסאו, הכוונה, סוזי מה. כמו שסחבו את הארון, היו צריכים לשיר, סוזי מה. זה... אז הנה פה הזמרה, כנראה מפה יש איזה תיקון, איזה סמירות היו לי חוקך. אל תאמר, התורה היא לא סמירות בכלל. יש סמירות שמגיעים ממקום אחר. ושוב אני נדרש פה בין העלייה הראשונה לבין העלייה השנייה של דוד המלך. זה הסביר היטב. כמו שיש בעלייה הראשונה דוד המלך חוקך בעגלה חדשה. אז שימו לב את האופן שבו מתואר השמחה של דוד המלך. גם שמחה גדולה, אפילו גדולה ענקית. מודגש בכתובים. וכל בית ישראל משחקים לפני השם, לפני עם העגלה, ועצי ברושים בכינורות, בנבלים, בתופים, במנענעים ובמצלצלים. מיטב הלהקות והאומנים והכלים הכי מודרניים, בעגלה החדשה וכו'. אחרי הפרץ ואחרי שהבנו שצריך לשאת בכתף, גם כן יש. שאו זמרה. בכתף יישאו יש פה אבל זמרה מסובכת. דוד המלך לא רק מבין שכל שישה צעדים הוא צריך לעצור, קודם כל זה צעדים, זה לא עגלה, ופתאום מגיעה איזו שכינה שכאילו תוליך אותו לאיפה. זובחים איזה זבח וממשיכים עוד שישה צעדים. אלא גם פה כבר אין את המנענעים, לא תופים, לא מצלצלים. כל העגלות האקוסטיות פתאום כבר לא נמצאות איתן כל כך. יש רק דבר אחד פשוט. אתם מכירים? מקרקר וכל עוז לפני השם. חגור אפרות בית. פתאום נעלמו להם כל העגלות של הכלי נגינה, ודוד רק ניסר. יש לו שירה כזאת, זה הזמירות, זו זמרה. פתאום הזמרה עולה מאליה. זה לא שאתה כרגע מתנאה, ועגלה חדשה, והפקות ענק, ו... אלא פתאום זו זמרה מקרקר, הוא הופך להיות קרקרה לשכינה. עד כדי כך שמיכל בת שלו ראה אותו, והיא לועגת לו. אז הוא אומר, בנקלות היא עוד מזו, והייתי שפל בעיניי. חבל שאני לא יכול להיות עוד יותר מקרקר ומגעגע. כאילו, היא אומרת לו, איפה כל הכלים, איפה כל הזה, המאוגנים, המלכות, כמו שראיתי צבא בתמל. אני שיניתי פוזיציה. אני מקרקר, אני נוסע את זה בכתף, אני יוצר פה שישה צעדים, אני מקרקר בגרוני, מגעגע סביב השכינה, וסעו זמרה. הנה הזמירות הטובות. בהתחלה אתה תמיד אומר, הזמירות היו לי חוקך. מנחיל איזה פסוק בתהילים, ואחר כך מפיקים אותו וכולי, וזה פופולרי וזה תופס, אבל הפופולריות היא יותר תורה, והשימוש בעגלות האלה, וכל איזה חוזר בתשובה שרק עכשיו הוא מגיע לתורה, מתחיל להלחין אותה עם כל המקצבים הזה, לפעמים זה תעיף עיניך בעינינו. זה נראה לרגע שזה קידוש השם וכולי, וזה מעיף בעינינו. זה מתבטל, כי אין פה עמד של תורה, ואין פה איזה משהו אותנטי, זה כאילו לקחת... ולהשתמש בתורה בשביל איזה זמירות ואיזשהו... וזה אפילו תילוקו של בן רבה, התמימות הזאת פתאום... אבל היא גם מקטף את התורה, ונושא את התורה עליו, ונותן לשאת אותו, כמו שאמרנו במקום הראשונה, דרך הדעת, מוח הדעת, דרך הליכה צדדית יותר שהיא לא... ראיתי שפל בעיניי, פתאום נשאו זמרה. מכאן לשירה. יש שירת חייו של אדם. התורה גורמת לו איזשהו להיות... קרקרה על השכינה, וכתבו לכם את השירה, והתורה הופכת להיות איזה אורח חיים של שירה. בלי עוד פעם תמיד הכלים הגדולים וכו'. משהו מאוד מקורי, מאוד אותנטי, שמתנסת מתוך הכתף יישא. מהכתף אתה מתנסת, שאו את ראש, פרשת נשאות. גם עוד פעם להתנסות הזאת, נשיאה הזאת, שהתורה נושאת את נושאת. אבל אדם, בשביל זה, צריך לתת את הכתף, לעבוד את השם עם הכתפיים, לשאת את התורה, ולא באופן כזה שאי אפשר אחר כך ששמתו עבודה. כי זה אני, כמו שדוד המלך, כן אמר בראשונה, שפרץ השם בנו, כיוון שלא לא נסענו את התורה, השתמשנו בעגלות לשאת את התורה. הפקנו את התורה, רק התורה הפכה להיות איזו תרבות או פופולרית, והתלהבנו מזה שהתורה פתאום הופכת להיות במנענעים מצלצלים. התלהבנו יותר מהמצלצלים והמנענעים והכינורות, יותר מאשר הארון עצמו. האירוע הפך להיות יותר, לפעמים יש כל מיני אירועים, אירועים של תורה, של קודש, תכף. אבל בסוף המוזיקה וכל הדברים האלה עושים לנו את זה.
ופה זה יכול להיות שמותו בקר, רואים זה מוזיקה כזאת, זה כל זה מוזיקה אחרת, היום מתלהבים שישרים איזה פסוקים עם תהילים או משהו כזה, ומחר המוזיקה תישאר וישמות את הפסוקים מתהילים, זה יותר חזק. אבל כשאדם דבוק בתורה, ועמל בתורה, ומוכן להתנסה, לעזוב קצת את כפות רגליו, ולתת לתורה לעשות אותו, אז פתאום מגיע גם ההכוון לאן ללכת. התחול מחדש, אתה כל שישה צעדים, פתאום מהסס ובוחר בחירות חדשות, נותן לתורה לעצב אותו מחדש. ואז מגיע גם השמחה הגדולה שפתאום אדם יש לו איזו שירה, שהיא מקורית יותר, קרקורית יותר, שבהייתי שפל בעיניי לדוד המלך, שמעלה עכשיו את הארון אל בית האלוקים, בדרך כלל בכתף יישאו, הוא מעלה, קובע את מקום הארון. אחר כך נמנע סביב זה בית המקדש, אבל בעלייה השנייה זה הצליח. דרך הנסיעה הזאת. אם נסכם, באנו קצת לימוד תורה עם כתפיים של התקרבות אל התורה, לא רק להישאר במקום ולנסות להביא את התורה אל ההווי שלנו ולנסות לשאת אותה דרך כל מיני כלים, שאולי לרגע הם נראים כלים גדולים וחזקים, אבל עיבוד של הדחיפות הזאת שלנו, של המסירות הזאת, של הדבקות הזאת בתורה, היא הדבר שתינוקות של בית רבן יכולים ללמד אותנו. ומתוך זה, אחר כך לא רק שמגיע מוחין ודעת איך להלך, היא גם מגיע עיקר שירה, כמו שלומדים פה, בכתף יישאו, שאו זמרה. אז זמירות יהיו לי חוקך, זה לא דבר, אבל שאו זמרה. אם זה בא מתוך הצמדות לתורה, פתאום אדם אורח חייו ואורח חייו של שירה ושל הלל, תשפחות הקדוש ברוך הוא, אז שיהיו נכונים ליום השלישי, שזה יכין אותנו ככה לעבוד עם הכתפיים ולשאת שם שמיים.